פרשת בלק מעלה הרבה שאלות. איך נתנו במה לאדם כל כך מרושע, נתנו לו פרשה שלמה בתוך ספר במדבר? זאת אומרת שכנראה יש לזה חשיבות מיוחדת ויש איזשהו מסר. אחד המסרים, אנחנו ננסה לחדש חידוש, נפלא שאפשר לראות מתוך הפשט של הפסוקים וגם מתוך דברי רש"י. עכשיו, השאלה, זה כל סביב נושא של הסיפור של האתון, שבלעם היכה אותו שלוש פעמים. אז ראשית נשאל מספר שאלות, ואחר כך אנחנו נענה, ובעצם זו תשובה אחת שונה לכל השאלות. שאלה ראשונה, ההתחלה של כשהקדוש ברוך הוא נותן אישור, כביכול לבלעם לצאת עם שרי מואב כדי לברך את ישראל, אז רש"י משווה את ההליכה שלו, של בלעם, להליכתו של אברהם אבינו. כמו שכתוב בעקדה, שוישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו. אצל בניו כתוב שהוא אותו דבר, וישכם בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו. זאת אומרת ששניהם קמו בבוקר והכינו את החמור שלהם. זה נקודה אחת. למה דווקא, היו עוד אנשים שקמו מוקדם הבוקר והכינו את הסוס או את החמור שלהם, פרעו, יוסף הצדיק לקראת יעקב ועוד. למה דווקא רש"י בחר באברהם אבינו? שאלה שנייה, הביטוי שלוש רגלים מופיע שלוש פעמים בתוך הסיפור הזה של האתון, שהוא מופיע שלוש פעמים. ורש"י מסביר למה דווקא הביטוי הזה שלוש רגלים, שהוא היכה את האתון שלוש פעמים, הביטוי שלוש רגלים בא לרמוז על מצוות עלייה לרגל של עם ישראל, שבזכותה היא בעצם מגינה עלינו ואי אפשר לקלל אותנו. ככה רש"י אומר את זה, שאי אפשר לעקור עם שמקיים מצוות עלייה לרגל. למה דווקא רש"י והמדרש בחר במצווה הזאת של עלייה לרגל? יש עוד מצוות, תפילין, שבת, לא יודע, סוכה. למה דווקא המצווה של עלייה לרגל מגינה מפני כלילת בלעם? ובהמשך אנחנו רואים שבתחילת הדרך בלעם יוצא עם שרי מואב, ואחר כך הוא מוצא את עצמו לבד עם שני נעריו, והוא רק לבסוף הוא חוזר שוב עם שרי מואב. אז למה פעם עם שרי מואב, פעם בלי שרי מואב, מה קרה בדיוק שם? אז בצורה פשוטה אפשר לסכם ולהגיד שלמעשה בלעם, כשיצא לדרך, הוא לא יצא לכיוון עם ישראל כדי לברך אותם במקום המשכן שלהם, מקום המחנה שלהם, אלא הוא יצא לכיוון ירושלים, לכיוון מקום המקדש, הר המוריה. ולמה דווקא הוא יצא לשם? כי הוא רצה בעצם, הוא רצה שגם להוכיח שגם לאומות העולם יש חלק בהר הבית, חלק בבית המקדש, והתכוון להביא שם שבע קורבנות. התכוון להביא, לבנות שבע מזבחות ולהקריב שבע קורבנות. וזה לא היה, על זה בוודאי שהוא לא קיבל אישור מהקדוש ברוך הוא, ולכן הקדוש ברוך הוא כועס עליו. הרי זה לא הגיוני, למה הקדוש ברוך הוא כועס עליו אחרי שהוא אמר לו אתה יכול ללכת, רק תעשה מה שאני אגיד לך? הוא כועס עליו כי הוא משנה את התוכנית, הוא לא הולך עם שרי מואב, אלא הוא הולך להר הבית. וזה מסתדר מצוין עם מה שאומר רש"י, שהוא משווה את ההליכה של אברהם אבינו לעקדת יצחק בהר המוריה, וזה מסתדר מצוין כי שניהם הלכו לכיוון הר המוריה. אחד הביא קורבן, היה אמור לעקוד את יצחק, בסוף הביא את הקורבן, את האייל, ובלעם רצה לעשות אותו דבר. אנחנו גם רוצים זכויות, הרי זה לא דבר חדש שאומות העולם רוצות להשתלט על הר הבית, רוצות חלק בהר הבית, כי הר הבית זה מקום של תקשורת עם הקדוש ברוך הוא, זה מקום של קרבה, זה מקום של ייחוד עם הקדוש ברוך הוא, והם לא מקבלים את זה שזה רק סגולה של עם ישראל, זה לא רק של ישראל, הם רוצים גם חלק בקשר הזה, לכן הם רוצים להיות שם. ואפשר לראות גם, כתוב, אז גם עכשיו אנחנו מבינים למה דווקא מצווה של שלושת הרגלים, שהעם ישראל עולה להר הבית, דווקא מצווה זאת יכולה להגן מפני התקפות והברכות של בלעם, כי זה בדיוק מה שהוא התכוון לעשות. הוא התכוון להגיע לכיוון הר הבית, ובעלייה של עם ישראל, שעתידיות הרי עדיין לא עלו, אבל אברהם, האבות עלו, הכינו לנו את הדרך ועלו להר הבית ואפילו מסרו את הנפש. הרי
היה מוכן להקריב חס ושלום את יצחק אבינו, והיה מוכן למצוא את הנפש כדי להקים דבר השם, להקים מזבח בהר הבית. עכשיו, גם מסתכלים בפסוקים עצמם, הרי יש ממש פסוקים שהם מאוד קרובים למה שבין עקדת יצחק והפרשה של בלעם והאתון. למשל, כתוב, וישכם אברהם הבוקר והחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו. אנחנו גם רואים אותו פסוק גם אצל בלעם, שכתוב, והוא רוכב על אתונו, ושני נעריו עמו, ממש פסוקים מאוד קרובים. פסוק נוסף, אנחנו רואים שגם יש פה איזשהו תקשורת, איזשהו דיבור עם מלאך השם. בלעם מדבר עם מלאך השם פעמיים. גם אברהם אבינו אותו דבר. פעמיים הקדוש ברוך הוא, המלאך, או קורא לו מהשמיים, ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. זה בפרשה של אברהם אבינו, של עקדה. ופעם שנייה, ויקרא מלאך השם אל אברהם שנית מן השמיים. אותו דבר עם בלעם, ויאמר אליו מלאך השם, זה במדבר פסוק למד ב' ולמד ה', פרק כ' ב', ויאמר מלאך השם אל בלעם, לך עם האנשים. זאת אומרת שאנחנו רואים שיש פה תקשורת בין אברהם ובלעם. עכשיו, גם בלשון, גם בתוך הלשון של העקדה, אנחנו רואים שלוש פעמים הפועל ברך מופיע בעקדת יצחק, כאשר כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וכחול אשר על שפת הים. פעם ראשונה, סליחה, פעמיים, ברך אברכך, וירש זרעך את שער אויבי, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. כל העולם יתברך בזכות אברהם אבינו. זאת אומרת, אנחנו רואים פה שלוש פעמים לשון של ברכה, וכמה פעמים ניסה בלעם לקלל את ישראל, לברך את ישראל, גם שלוש פעמים. זאת אומרת שאנחנו רואים הקבלה בין עקדת יצחק והליכה של בלעם עם האתון לכיוון לברך את ישראל. עכשיו אנחנו גם רואים את הכוונה של בלעם, אנחנו גם רואים שהוא התנתק משרי מואב, כי הוא הלך לכיוון אחר, לכיוון הר הבית, שכמובן שרי מואב זה לא מעניין אותם. ואחרי זה חזר למסלול, ובסוף הפרק, בפרק כף ג' בפרק חדש, פסוק א', מה אנחנו רואים? שמיד איכשהו מתחבר עם בלק, דבר ראשון שהוא עושה, הוא מבקש, בני לי בזה שבעה מזבחות, ואכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. זאת אומרת שהוא מיד רוצה להקריב קורבנות, לא בהר הבית, אלא זה מה שהוא התכוון, את הקורבנות שהוא התכוון להקריב, את השבע מזבחות ושבע הקורבנות כנגד כל הקורבנות וכל המזבחות שבנו אבות לפנינו. אברהם, יצחק ויעקב בנו ביחד, שלושתם ביחד, שבע מזבחות ושבע קורבנות. הוא רוצה להיות כנגדם, הוא להיות שווים, לכן הוא בונה בעצמו שבע. וזה מה שהוא עושה. זאת אומרת שיש פה גם רמז אולי שלכוונה המקורית שלו, שהוא התכוון להגיע להר הבית. אין חדש תחת השמש, גם היום אנחנו רואים שאומות העולם והגויים גם רצים להר הבית, רוצים לשלוט שם. היום זה המוסלמים שמנסים הכל כדי למנוע מישראל, מעם ישראל, להגיע להר הבית, לבנות את בית שלישי, לבנות מזבח, להביא קורבנות, לעשות את ציווי השם, לחדש את עבודת הקורבנות. אין שום חדש, בעזרת השם אנחנו רוצים שהברכה תשרה בכל העולם. אנחנו רוצים ללכת בדרכי האבות, כמו שאברהם אבינו מסר את הנפש כדי להגיע להר המוריה. אנחנו גם צריכים למסור את הנפש, זה לא קל. יש פה מסירות נפש מאוד גדולה נגד כל העולם, ולקיים את רצון השם. זה לא דבר פשוט, אבל אנחנו בעזרת השם נעמוד בניסיון הזה, ואנחנו נהיה מאוחדים, כל העם ביחד. נדרוש את חידוש עבודת הקורבנות לקיום תרי"ג מצוות התורה, ובעזרת השם זה יביא ברכה ושלום בכל העולם במהרה בימינו, אמן.